אלן דור, תודה שאתה מתראיין. תספר לנו, אתה מתרגש להשקה של הסרט? מאוד, עונה אחרונה, סוגרים מעגל. זה גם מתוק מאוד וגם קצת עושה לי קווץ' בלב. אני מאוד אוהב את האנשים פה ומתרגש לראות העונה הזאת. תספר לנו קצת על התפקיד שלך בעונה הזאת. כפיר, הממפי, עובר מהפך מוחלט ממה שהוא היה. הוא מחפש את עצמו מחדש, את הזהות שלו מחדש. ואני חושב שכן, הצופים יופתעו, אבל כפיר מתעלה מעל הצרכים האישיים שלו והולך לעשות את הבלתי יאמן. כמה כפיר דומה לדור החייל, המילואימניק? חוץ מזה שהוא על מדים ושהוא על מדים והוא דומה לי? ומה יש לך בכל זאת לספר לנו קצת על החולצה, על המילואים? יש לנו בכיפה קהל מאוד מילואימניק, ספר לנו, תן לנו טיפים למילואימניקים. טיפים למילואימניקים? הם יודעים, לא צריכים מני טיפים, רק צחוקים. רק הצחוקים הצילו אותי לפחות ואת הצוות. כן, אי אפשר לסכם שום דבר, זה מוזר לעמוד ולדבר פה, ואנחנו כאילו הכל בסדר, הכל לא בסדר. אבל אני מנסה לקחת חלק בכל מה שאני יכול, בין אם זה על מדים אמיתיים ובין אם זה כשחקן או כרקדן. זה פשוט לעשות גוד טיים ולתת איזושהי אתנחתה ולקחת גם אחריות, לקחת על הכתפיים כמילואימניק וכאמן, שאפשר לעשות גם וגם, וזה בסדר לחייך וזה בסדר לדבר וזהו. אתה מרגיש שאנחנו רואים אותך הרבה על המסך לאחרונה, אתה מרגיש שזה באמת משרת את המטרה הזו? אני מקווה. בסוף אם ילד או ילדה ראו בבית הריקוד שרקדתי בו וזה נגע בהם, אני עשיתי את שלי. המסרים שהייתי רוצה להעביר של ערכיות וחברות ורעות ונתינה, הדברים האלה, אני פחות מדבר על זה, אני מעדיף להתנהג ככה. ואם זה גם עובר הלאה, אז שוב, עשיתי את שלי. מגניב.